יאללה יאללה. ושיר, תפרנו פה פינת זולה. עכשיו עושים על האש. נגיע לארוחת צהריים. עושים בצל, לא? דבר איתי. המנגל. דבר איתי. פויקה, מה יש לך להגיד עד כה? אני אבדוק את המסנן שמן, אני אגע ביד, אני אשרוף אותה ולא מעניין אותי כלום, אני אסדר את זה. טוב מאוד. טוב מאוד. שתבינו איפה אנחנו עושים את דרך הבשמים. מתחילים להתארגן ארוחת צהריים. שעה 1:15 בערך. מתגעגעים, כולם בבית. יש לנו פה נזילת שמן. לא חושב שהוא חם, זה מסנן שמן, לא אמור להתחמם. שמן רותח עליו. פה ויכוחים לגבי טמפרטורת מסנן השמן. גיא מנסה להציל את המצב מתחת לרכב. שמן חם, אידיוט! איך המסנן לא יהיה חם? אייל מסביר ליניב בצורה יפה שהשמן חם. אתה רוצה לנקות קצת? ואנחנו נחזור אליכם בהמשך.